שלום וברכה לכולם, מועדים לשמחה. זכות גדולה ללמוד אף יום מבאציל עדי מאמנותה. מכוון בעזרת השם בתחילת השבוע הבא ביום ראשון להיפגש כאן בסוכה, פנים אל פנים. כמובן, איש אינו פטור משמחת החג, בוודאי לא משמחת לימוד התורה בחג, ועדיין המלחמה בעיצומה, גם בחזית הצפונית, גם בחזית הדרומית. ואנחנו צריכים לקוות ולהתפלל שלימוד התורה שלנו בכל השנה, אבל בטח ובטח לימוד התורה בימי החג, יהיה לזכותם של לוחמינו הגיבורים שמחרפים את נפשם, לעילוי נשמתם של הגיבורים שעלו בסערה השמיימה, גם בחג הזה, ושאולי נצליח לתת קצת נחמה ועזרה לבני משפחותיהם, וכמובן לשמירתם של אחינו ואחיותינו שנתונים בצרה ובשביה כבר הרבה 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 יותר מדי זמן. אנחנו נוכל לשמוח שמחה שלמה רק כאשר ישובו כולם במהרה בעזרת השם. אז עסקנו בערב החג בענייני ירושת הבן את אמו, וכפי שמפורש במשנתנו זו בעצם ירושה חד כיוונית. הבן יורש אותה, אבל היא אינה יורשת אותו, האם אינה יורשת את בנה. אלא שעכשיו מזכירה הגמרא גם דעה אחרת בין התנאים, דעה שונה לחלוטין מזו שבמשנתנו. אז אנחנו בגמרא בדף קוף י' עמוד ב', חמש שורות מסוף העמוד. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה ברבי שמעון, דבר תורה, האב יורש את בנו, ואישה יורשת את בנה. כלומר, בדיוק כפי שהאבא יורש את בנו, וזו הלכה פשוטה ופסוקה שמלווה אותנו לכל אורך הפרק, אני מזכיר את דברי הרמב"ן על התורה, שכבר שאל למה התורה לא אומרת בפירוש שהאבא יורש את הבן. התורה אומרת שהאחים יורשים, התורה אומרת שהאחים של האבא יורשים, התורה לא אמרה בפירוש שהאבא יורש את הבן, אבל זו הנחה פשוטה. ואם כן, בא רבי יוחנן משום רבי יהודה ברבי שמעון, ואומר, בדיוק כמו שאבא יורש את הבן, גם אמא יורשת את הבן שלה, הרי אין מישהו קרוב אליו יותר מאשר אמא שלו. והמקור שנאמר, מתות. והפסוק הזה, כבר דרשנו אותו כמה וכמה פעמים, הפסוקים בפרשת מסעי, כמו שמצטט כאן הרשב"ם בסוף העמוד, וכל בת יורשת נחלה ממתות בני ישראל, וראינו שהיא באמת יכולה לקבל נחלה משני מתות שונים, ואם כן גם אותו אדם שהלך לעולמו, נחלתו ואין לו ילדים, אז נחלתו עשויה להגיע למתה האבא, אם יש לו אבא, או לחילופין, למתה האמא, כך דעתו של רבי יהודה ברבי שמעון, מקיש מתה האב למתה האם למתה האב, מה מתה האב אבא יורשת בנו, אף מתה האם אישה יורשת את בנה. כמובן הגמרא מיד מקשה דף קוף תתווה במודה, לפייתי ורבי יוחנן לרבי יהודה ברבי שמעון, האישה את בנה, והאישה את בעלה, ואחי האם, זו ההלכה שדיברנו עליה בערב החג, מנחילים ולא נוחלים. כלומר, הבן יורש את אמו, כמו שכבר דיברנו, כן יורש בקבר, לא יורש בקבר, זו הסוגיה שהעסיקה אותנו ממש בערב החג, אבל ברור שהבן יורש את אמו, וכל החידוש של המשנה היה שהירושה הזאת היא חד כיוונית. הבן יורש את אמו, אבל האמא אינה יורשת אותו, כמו בעל ואשתו. ואם כן, במשנתנו ודאי הדין הזה לא נכון. במשנתנו ודאי אי אפשר לומר שהאמא יורשת את בנה. אמר לי, משיב לו רבי יוחנן, משנתנו איני יודע משנאה. כך משיב רבי יהודה ברבי שמעון לרבי יוחנן, משנתנו איני יודע משנאה. כלומר, כן, אני יודע שזאת משנה בבבא בתרא, אבל לדעתי לא נכונה. ולא הצלחתי למצוא אף תנא שחתום על המשנה הזאת. כי במשנה הזאת באמת נאמר שהאימא אינה יורשת את הבן שלה, אבל זה לא נכון, כי האימא כן יורשת את הבן שלה. אומרת הגמרא, טוב, אבל אולי בכל זאת אפשר היה להעמיד את משנתנו ולומר, ולי מלא, רבי זכריה בן הקצב הוא דלא דריש מתות. הרי כזכור, מן הפסוק הזה של וכל בת יורשת נחלה ממתות, אז באמת רצינו לדרוש שגם הירושה של האמא היא בדיוק כמו ירושה של האבא, דהיינו שבן קודם לבת, אבל על זה חלק רבי זכריה בן הקצב ואמר, לא, מה פתאום? כאשר מדובר על ירושת האמא, בן ובת שווים. כלומר, אין הקבלה בין בן שיורש את אביו, זו הלכה מיוחדת, ושם באמת בן קודם לבת, אבל כאשר יורשים את האמא, שניהם שווים. והסברנו שחכמים דורשים מתות, דהיינו שבדיוק כמו ירושת האבא, בן קודם לבת, כך גם בירושת האמא, בן קודם לבת. אבל רבי זכריה בן הקצב לא מקבל את הדרשה הזאת. ואם הוא לא מקבל את הדרשה הזאת, ממילא הוא גם לא ידרוש שהאימא יורשת את הבן שלה. כי גם זה שאימא יורשת את הבן שלה נלמד מאותה מילה עצמה, נלמד מן הדרשה מתות. ולכן אולי נסביר שמשנתנו היא כדעת רבי זכריה בן הקצב. זה אומרת הגמרא, טוב, זה אי אפשר לומר, לא מתוק ממתניתין כרבי זכריה בן הקצב, דקתני ובני אחות, ותנה, כמו שכבר למדנו, בני אחות ולא בנות אחות, ואמרינה למה הלכתה ואמר רב ששת לקדם. וזה כבר למדנו שכמו שבני אחותו יכולים לרשת אותו, שכן אם הוא נפטר בלי ילדים, הנחלה עוברת לאביו, ואם לאבא שלו יש רק יורשת אחת, אחותו של המנוח, אז היא זאת שיורשת אותו, וממילא גם בניה, גם בנותיה יכולים לרשת, אלא שעל אותה הלכה, על אותה פרשנות במשנתנו של בני אחות ולא בנות אחות, ברב ששת ואמר לקדם. כלומר, שאם לאחותו, שאם אחותו ירשה אותו, אז סדר הירושה אצל ילדי אחותו יהיה שבנים קודמים לבנות.
ואיסל כדעת, אומרת הגמרא, שמתניתין רבי זכריה בן הקצבי, רבי זכריה בן הקצב אמר על מקרים כאלה, שאותם אחיינים שלו יורשים את אמא שלהם, האמר אחד הבן ואחד הבת שווים בנכסי האם. ולכן רבי זכריה בן הקצב ודאי לא מתאים למשנתנו, כי משנתנו גם מניחה שבירושת האם בן קודם לבת, וזה בדיוק הפוך מכל מה שאמר רבי זכריה בן הקצב, שלפחות בירושת האם הבן והבת שווים, וממילא משנתנו לא מתאימה לרבי זכריה בן הקצב. אבל שוב עדיין מתעקש רבי יהודה ברבי שמעון ואומר, משנתנו גם לא מתאימה לאותה דעה שהוא מייצג, שהאימא יורשת את בנה. ולכן סוף דבר שואלת הגמרא, ותנא דידן, ממה נפשך? כלומר, סוף כל סוף, מה באמת הסברה של תנא של משנתנו? אידא רשמתות, אם הוא מקבל את ההשוואה הזאת של ירושת האם, ירושת האבא, אז אישה נמי תירש את בנה. שכן בדיוק כמו שבן יורש את אביו, כך גם האבא יורש את בנו, ולכן אם אמרת שהבן יורש את אמו, גם האמא שלו צריכה לרשת אותו. זה בדיוק מה שלומדים ממתות, מן ההשוואה הזאת, שירושת המתה הזה, מתה האבא, מקבילה לירושת מתה האמא, אז אישה באמת תירש את בנה. והיא לא דריש מתות, כלומר לא מקבלים את כל ההשוואה הזאת, כי ירושת האם זו תופעה אחרת, אז בן קודם לבת בנכסי האם מנהלי, אז היינו צריכים להגיע למסקנה של רבי זכריה בן הקצב, שירושת אם זו תופעה שונה לגמרי מירושת אב, וממילא בירושת אם הבן והבת שווים, כמו שאמר רבי זכריה בן הקצב. אומרת הגמרא, לעולם דרי ישמתות, כלומר התנא של משנתנו כן מקבל את הדרשה העקרונית, ואומר שגם ירושת אם היא כמו ירושת אב, ולכן בן קודם לבת, ובכל זאת שנה הכה דאמר קרא, וכל בת יורשת נחלה, יורשת ואינה מורשת. והרשב"ם כאן מציע שני פירושים, פירוש של הרשב"ם שמתמקד במילה יורשת, פירוש אחר של רבנו חננאל, שמציע לחזור אל הפסוק, שם נאמר, וכל בת יורשת נחלה ממתות בני ישראל, ו... רבנו חננאל מציע לדייק ממתות, כלומר שחלק מן הירושה שלה באמת נכונה וחלק לא, או במילים אחרות שהבת יכולה לרשת את אביה, אבל אישה אינה יורשת את בנה, אז כאמור שתי דרכים להבין את הילפות המצוטטות כאן ברשב"ם, אבל הנקודה העקרונית היא שבאמת אנחנו מקבלים את זה שגם בן שיורשת אמו זה כמו בן שיורשת אביו, וממילא בן קודם לבת כי זו עדיין ירושה, ובכל זאת הירושה הזאת איננה דו-כיוונית, כי יש פסוק מפורש שאומר שהאימא יורשת ואינה מורשת, והאם אינה יורשת את בנה. ובאמת, כך מסקנת הדברים, כפשט משנתנו, שהבן יורשת אמו, אבל האימא אינה יורשת את בנה, והחידוש הזה של, שאמר רבי יוחנן משום רבי יהודה ברבי שמעון, עד כדי כך שאמר על משנתנו שאיני יודע משנאה, החידוש הזה כמובן לא יתקבל להלכה. ואף על פי שהוא לא יתקבל להלכה, תוספות כאן בדף קוף י' עמוד ב', מתקשים לקבל את עצם ההווה אמינא. כלומר, ברור שאין הלכה כרבי יהודה ברבי שמעון, אבל התוספות שואלים איך בכלל אפשר להעלות דבר כזה על הדעת. הרי אם אמא הייתה יורשת את בנה, אז כל הנושא שמאוד מאוד מטריד את התורה בסיומה של פרשת מסעי, כמו שדיברנו בהרחבה על העובדה שנחלה עשויה לעבור ממטה למטה, אז הדבר הזה עוד יותר מסתבך. כי כל מצב שבו אדם נולד לו בן, ובאמת הבן שלו ירש אותו, אבל אחר כך באה האמא וירשה את הבן שלה, אז הנחלה יכולה לחזור לשבט של האמא ולא לשבט של האבא. ואם כן, אם היינו מקבלים דבר כזה, אז הוא באמת היה משנה את הנחות היסוד שמלוות אותנו כבר מתחילת פרק יש נוכלי. ועד כדי כך נדחקו התוספות בדבר הזה, שכאן בדף קוף י' עמוד ב', ממש בסיום דברי התוספות, ונראה גם לרבנו תם וגם לרי, דבגיורת כאמר דיורשת את בנה ונפקמינה שלא יהיו נכסיו הפקר. עד כדי כך רוצים לעשות וקימתא לדבריו של רבי יהודה ברבי שמעון, שבכל מקרה לא התקבלו להלכה. אבל למרות שלא קיבלנו אותם להלכה, אנחנו בכלל לא מצליחים להבין מה הוא אומר. ולכן צריך לעשות וקימתא ולומר שהוא מדבר מראש רק על מצב של גיורת, כלומר של הבן שלה בכל מקרה אין יורשים, וברגע שהוא הלך לעולמו אז דין נכסיו שכל הקודם בהם זכה בהם, כמו שלמדנו בהרבה סוגיות גם בבבא בתרא. ולכן רוצה רבי יהודה ברבי שמעון לומר שבמצב כזה האמא שלו בכל זאת תירש אותו. טוב, אז כמובן זו עוקימתא מאוד מאוד גדולה, אבל היא נובעת מן הדוחק הגדול שיש במין חידוש כזה, שרוצה לומר שהאם אכן יורשת את בנה. ומכאן למשנה הבאה, דף קוף תתווה ועמוד א', אומרת המשנה, סדר נחלות כך הוא, בעצם במשנה הזאת אין חידוש מהפכני או משמעותי ביחס למה שכבר ראינו, אלא רק בעצם סיכום של כל סדרי הנחלה שכבר דיברנו עליהם, ובאמת המשנה הזאת כאן בדף קוף תתווה ועמוד א', היא זאת שמביא הרמב״ם בפתחן של הלכות נחלות. הרמב״ם פותח פרק א' הלכה א' בהלכות נחלות, ממש בלשון משנתנו, כותב הרמב״ם סדר נחלות כך הוא, מי שמת ירשו בנה והם קודמים לכל, הזכרים קודמים לנקבות, ולאחר מכן בכל מקום אין לנקבה עם הזכר ירושה, כי אנחנו לא פוסקים קרא בזכריה בן הקצב, ובהלכה ג' שם וכל הקודם בנחלה יוצר רחוק קודמין וכו' וכו'. כלומר, הרמב"ם את הלכות נחלות לא פתח מן
הייתי אומר, מן העקרונות ומן היסודות, אלא דווקא מן הסדר. מה הסדר הקובע? וכאמור, המשנה הזאת בדף קט"ו מסכמת את הסדר. ובכן אומרת המשנה, סדר נחלות כך הוא. איש כי ימות ובין אין לו, ועברתם את נחלתו לביתו. בן קודם לבת. כלומר, ברור שהבן בא קודם, ועל זה דיברנו בהרחבה רבה. מדגישה המשנה, ועוד פעם, גם את זה כבר אמרנו, אבל המשנה כאן באה לסכם ולהירוז את זה, ואומרת המשנה, כל יוצאי יריחו של בן קודמים לבת. כלומר, אדם הלך לעולמו, ויש לו בן ובת, אז ברור שהבן קודם. מה קורה אם גם הבן שלו כבר לא חי, אבל נשאר רק נכד? הנכד קודם לדודה שלו. אף על פי שהדודה היא ביתו של המוריש, והוא רק נכד, כלומר, היא דור אחד מעליו, אף על פי כן, היות שהוא בן הבן, ממילא הוא קודם לדודה שלו, כי כל יוצאי יריחו של בן קודמים לבת. ורק אם לבן הזה אין בכלל צאצאים, אז באמת פונים לאותה הבת. זה בעצם מה שהמשנה רוצה לומר. ממשיכה המשנה ואומרת, בת קודמת לאחים, כלומר שוב, היות שבסדר הנחלות שבתורה, אם איש כי ימות ובן אין לו ועברתם את נחלתו לביתו, ורק אם אין לו בת נתתם את נחלתו לאחיו, אז שוב, מה קורה אם הבת שלו כבר לא חיה, אבל יש לו נכדים או נכדות מן הבת הזאת, גם כאן, עוד פעם, יוצא יריחה של בת, קודמים לאחים. כל סדר הנחלות שעליו דיברנו, בן, ואחר כך בת, ואחר כך אבא, ואחר כך אחים, וכו' וכו', כל אחד מהם, קודם כל צריך לבדוק האם גם אם הוא עצמו לא חי, האם יש לו צאצאים, ואם יש לו צאצאים, הם אלה שקודמים בנחלה. ולכן שוב אומרת המשנה, אחים קודמים לאחי האב, ובאותה מידה יוצאי יריחן של האחים, אחיינים של הנפטר, קודמים לאחי האב, קודמים לדודים שלו. הוא מסכם את המשנה ואומר את זה הכלל, כל הקודם בנחלה, יוצאי יריחו קודמים, והאב קודם לכל יוצאי יריחו. כלומר, יש כאן בעצם שני כללים, כלל ראשון שבאמת יוצאי יריחו קודמים, כל אחד מן היורשים צריך קודם כל לבדוק האם הוא עצמו השאיר אחריו צאצאים, ולכן אנחנו לא נעבור אל היורש בתחנה הבאה, כל עוד היורש בתחנה מוקדמת יותר יש לו צאצאים, וכלל נוסף הוא שהאבא תמיד יהיה קודם לכל יוצאי יריחו. כלומר, לא יכול להיות מצב שבו נכד יורש את סבא, אם אבא שלו עדיין חי, אם אבא שלו עדיין חי, אז אבא יירש את סבא. ורק אחר כך יגיע הנכד, וכן הלאה זו הדרך. עכשיו כמובן, פה רק הערה אחת, בדרך כלל כשאומרים לכל יוצאי יריחו, הכוונה כל צאצאיו, בניו, נכדיו וכולי, זה לא נכון. אדם שהולך לעולמו ויש לו בן ויש לו אבא, מי יורש אותו? ברור שהבן, ולא האבא. אבל הנכד הזה הוא גם יוצא יריחו של הסבא. אז זה לא נאמר שהאב קודם לכל יוצא יריחו. ברור שבן קודם לאבא. הכוונה היא שבכל אחת מן התחנות שעברנו, בן ובת ואחר כך אח ודוד וכולי, כל פעם שהגענו לתחנה, צריך לבדוק לא רק האם אותו יורש שנמצא בתחנה הזאת באמת חי וקיים, אלא גם אם יש לו יורשים, הם באמת אלה שזוכים, והאב קודם לכל יוצאי יריחו. זה אם כן סדר הנחלות שבמשנתנו, והרשב"ם כאן באמת מעריך הרבה בדוגמאות מאוד מאוד מפורטות לכל העניין הזה. הרשב"ם, כמו שהגמרא מיד תנקוט את הדוגמה של שבט ראובן, אז הרשב"ם ממש מעתיק כאן את כל צאצאי שבט ראובן, ובוחן את כל התרחישים האפשריים, מה קורה אם זה נפטר ואם זה נפטר, מה קורה אם האח נפטר והנכד נפטר והדוד נפטר וכולי, אבל העיקרון פשוט ומובן. ומניין למדנו שבאמת כל יוצאי יריחו של אותו יורש הם אלה שקודמים ליורש שנמצא במדרגה הבאה, ליורש שנמצא בתחנה הבאה, כמו שקראנו לזה מקודם. אומרת הגמרא, דף קט"ו עמוד א', תנו רבנן, בן, אין לי אלא בן, בן הבן, או בת הבן, או בן בת הבן, מניין, כלומר כל יוצאי יריחו של הבן, אם יש לו איזשהו צאצא, הוא ראשון בירושה, תלמוד לומר ובן אין לו, עיין עליו. כלומר, תעיין ותבדוק האם לאותו בן, אולי בכל זאת יש אי אילו צאצאים. הוא מספיק, אפילו צאצא אחד, נכד, נין, לא משנה. הוא זה שיזכה בנחלה, אין לו עיין עליו, וגם כאן דנים הראשונים איך להסביר את מדרש ההלכה, איך הגענו מן המילה אין, א', י', נ', למילה עיין, שהיא בכלל בעין, והרשב"ם כאן אומר שיש דרשה דומה, גם בגמרא במסכת קידושין, שדורשים אין בכתיב מלא, בכתיב חסר, אז שוב, לא ניכנס לאופן המדויק שבו הגיעו אל הדרשה הזאת, אבל המשמעות של הברורה צריך לבדוק ולעיין ולבחון, האם לאותו יורש שהוא כרגע עומד הגענו אליו בתור הירושה, בין שזה הבן, בין שזה הבת וכולי, האם יש לו צאצאים? אז אם כן, הברייתא אמרה את זה לגבי הבן, ואותו דבר גם לגבי הבת, אין לי אלא בת, בת הבת, ובן הבת, ובת בן הבת, מניין? ושוב, כל הראשונים כאן מדגישים שבכל הנושאים הללו אין הבדלים בין בנים לבנות. כלומר, אם מישהו ישר צאצאים, בין שהצאצאים הללו הם בנים, בין שהצאצאים הללו הם בנות. ברור שהם קודמים, כי הם צאצאיו של זה שהגענו אליו בתור הירושה. למשל, אם אדם, למשל, הלך לעולמו ויש לו אחים בנים,
הבן שלו כבר נפטר, אבל יש לו נכדה, בת. אז ברור שהבת הזאת הנכדה קודמת לאחים שלו. ולכן הברייתא הדגישה בן הבן, בת הבן, בן בת הבן, או בת בן הבת וכו' וכו' וכו', תמיד הם יוצאי ירחו של מי שהגענו אליו בירושה, ולכן הם אלה שקודמים. אז אני קורא שוב, בת אין לי אלא בת, בת הבת, ובן הבת, ובת בן הבת מניין, תלמוד לומר את אותה דרשה, אין לו עיין עליו, הוא מסיים את הברייתא ואומר, דפקוף תתווה ומודבט, הכיצד, נחלה ממשמשת והולכת עד ראובן. למה עד ראובן? ולמה עד יעקב? כלומר, אם אתה מדבר, כמו שאמרתי מקודם, זו הדוגמה שהברייתא נוקטת, ולכן הרשב"ם כאן מעריך בה, אבל למה אתה אומר עד ראובן? כלומר, אבי כל השבט, אומר עד רבה, נחלה משמשת והולכת עד יעקב, עד יצחק, עד אברהם, כן, אנחנו באווירת האושפיזין, בדיוק על התפר שבין אברהם ליצחק. אמר רבי, יגמירי דלא קלה שבטה. שבט אחד לא יהיה מצב כזה שבו לא יהיה אף צאצא משבט ראובן. זה לא יכול להיות. ולכן בכוונה הברייתא לא אמרה עד יעקב, אלא אמרה הברייתא שהנחלה ממשמשת והולכת עד לראובן, כי בוודאי בתוך אותו השבט, לא רק בתוך עם ישראל בכלל, אלא בתוך אותו השבט, בוודאי עוד נמצא איזשהו קרוב משפחה, וכך הנחלה ממשמשת והולכת, כלומר היא עוברת מתחנה לתחנה, ממקום למקום, ובכל תחנה הנחלה עוצרת, בודקת האם היורש שמתגורר, שנמצא באותה נחלה קיים, אם הוא לא קיים אולי מישהו מיוצא ירחו קיימים, ואם אין אף אחד, עוברים אל התחנה הבאה, וכך כאמור הנחלה ממשמשת והולכת. על הביטוי הזה, משמוש נחלה, הנחלה ממשמשת והולכת, על הדבר הזה הזכרנו אותו כבר כמה וכמה פעמים מתחילת הפרק, וחשבתי שנכון כאן לעצור לרגע אחד, ורק להסביר את הביטוי הזה, אז דברים שכבר נגענו בהם מתחילת הפרק, אבל צירפתי דף מקורות שעוסק בנושא הזה של משמוש נחלה, שיש בו חקיר אחת מרכזית שאחרונים רבים רבים דיברו בה, ורק נזכיר, והבאתי כאן שני מקורות מייצגים של החקירה הזאת. אז אני עובר ברשותכם לרגע לדף המקורות שצירפתי לשיעור הזה, כאמור, הברייתא שלפנינו, היא בהחלט מקור מאוד מרכזי לעצם המושג הזה משמוש נחלה, נחלה ממשמשת והולכת, וכותב על כך בעל ספר החינוך כאן במקור השני, אבל הודיענו שזכות היורש קשור בנכסי מורישו, ובהסתלק כוח המוריש מן הנכסים במותו, ברגע שאדם מת, ברור שאין לו יותר בעלות, מיד נופל עליהם זכות היורש, כעניין השתלשלות היצירות שרצה היוצר ברוך הוא, זה אחר זה מבלי הפסק. לרבותינו זיכרונם לברכה, יקראו לזכות החזק שיש ליורש בנכסי מורישו בלשון משמוש. כי לשון אומרם בהרבה מקומות, כמו למשל בברייתא שזה אתה ראינו, נחלה ממשמשת והולכת. כלומר שזכות היורש במוריש כאילו הגופים דבוקים זה בזה. אז כנראה החינוך מכוון לומר שהביטוי משמוש משמעותו השתלשלות, אבל אפשר גם להבין מדבריו שמשמוש הכוונה איזשהו קרבה, איזשהו חיבור, ואם כן, משמוש הנחלה בעצם מבקש לומר, ברוח מה שכתוב כאן בברייתא שלא קלה שבט, לא קלה אדם מישראל. תמיד יש איזשהו קרובי משפחה, והמשמוש הזה בעצם בא לצייר את השרשרת, את השלשלת הזאת שהולכת מאותו אדם שהלך לעולמו, עד אותו אדם שיוכל לרשת אותו. הריטב"א כאן בסוגיה שלנו מסביר, והנכון דאחי כאמר, כי על דרך שממשמשים בבן או בת, צריך למשמש בכל קרוב הקודם קודם שניתן לאחריו וכן עושים עד ראובן. אז הריטב"א מסביר שהמשמוש ביטוי זה ממש כמו משמוש הידיים, כלומר והוא קשור לדרשה שיש כאן של עיין עליו. כלומר שכל יורש, כל תחנה שהגענו הוא מחכה באיזשהו יורש, צריך למשש היטב את אותו יורש כדי להרגיש ולבחון האם יש כאן מישהו מיוצא ירחו שיכול לקבל את הנחלה, אז דעת הריטב"א, המשמוש של הנחלה הוא ממש מלשון משמוש הידיים, מקובל גם בסוכות, כידוע הדיונים שיש בין הפוסקים, על אתרוג ששינה את מראהו, את צורתו, בגלל משמוש הידיים וכו' וכו', סגור סוגריים על כל פנים, זהו המשמוש לפי הריטב"א, והרש"ר היר שם בפרשת פנחס מסביר את סדר הנחלות, ואומר שמשמוש כאן מלשון חיפוש. עכשיו שוב, לאו דווקא המשמוש של עיין עליו, לבדוק את יוצא יריחו, אלא באופן כללי, הנחלה ממשמשת, הולכת ומחפשת את מקומה, מחפשת מי יהיה היורש הקרוב. אז זה כאמור רק איזשהו ניסיון להבין מה פשר המונח משמוש, אבל המקור הוא ודאי בברייתא שלנו, וכך מקובל להסביר שמשמוש נחלה הוא באמת דין דאורייתא, וכאמור מקורו בברייתא הזאת של עיין עליו, בצורך באמת לחפש מי הוא היורש הקרוב ביותר. כמו שאמרתי, בתורתם של אחרונים יש חקירה אחת מרכזית, אבל כדרכן של חקירות אפשר להביא בה הרבה הוכחות מדברי חז"ל והראשונים לכאן ולכאן, וסוגיה אחת עומדת במוקד הדיון, אליה עוד לא הגענו, זו הסוגיה להלן בדף קנ"ט, ולכן אני לא קורא את מה שמובא כאן במקור מספר 5. הסוגיה שם בדף קנ"ט עוסקת בירושה של נכד.
כלומר, כאשר אבא הלך לעולמו, הסבא עדיין חי, ברגע שהסבא ימות, אז הנכסים בעצם יעברו אל בנו, אבל בנו כבר לא חי, ולכן הנכסים יעברו אל הנכד, כמו שהסברנו כאן, והגמרא אפילו לומדת את זה שם מן הפסוק, תחת אבותיך היו בניך, תשיתמו לשרים בכל הארץ. ובעצם השאלה שמעוררת הגמרא שם בדף קוף נונטט היא, מה פשר הזכות הזו של הנכד? האם הנכד יורש ישירות את סבא, או שלא מצאנו בהלכות נחלות נכד שיורש את סבא? מי שיורש את סבא זה הבן שלו, האבא של הנכד. רק שמה לעשות, הוא כרגע לא חי, ולכן הוא ירש את אבא, וממנו הנחלה עברה, והגיע גם אל הנכד. כותב הידרמה שם, מקור מספר 6, ושם אינן מינה, דבן בנכסי דאבא דאבוע, לכו לאלמה מכוח אבא דאבוע כעתי. כלומר, הנכד יורש את סבא באופן ישיר. וכי מספקלה, ניהי דעתי מכוח אבא דאבוע, לאו מכוח אבא דאבוע בליחוד כעתי, אלא מכוח אבוע נמי כעתי, או דילמה מכוח אבא דאבוע בליחוד כעתי דאבה לקברי ממש. כמו אומר היד רמה, מה שמתחדש כאן זה שלפחות לגבי נכד, אפשר להעלות את התפיסה, ויש מקום בהחלט לתפיסה, שהנכד יורש ישירות את סבא. כלומר, הנחלה באמת ממשמשת, היא עוברת מן האבא אל הבן, ומן הבן אל הנכד, אבל סוף כל סוף הירושה כאן היא ירושה ישירה. האם מה שנאמר כאן בגמרא בדף קוף נונטט, ובאופן שמבין אותה יד רמה, האם זה חידוש מיוחד בדיני נכד שיורש את סבא, או שמדובר על הלכה שנכונה בכל משמוש נחלה? אז הבאתי כאן ממש שני משפטים קצרצרים מתוך קטעים מאוד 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 ארוכים, כאן במקום מספר 8, דברי רב אלחונון בקובץ שיעורים, כאן בסוגיות שלנו, בבבא בתרא, בישנוכין, בעוד שין למד ג', וכותב רב אלחונון במשמוש נחלה, יש לחקור, אם השני המת זוכה בקבר בנכסי הראשון, והשלישי יורש מהשני, או אפשר, דאין השני זוכה כלל בנכסי הראשון, דאין קניין למת, והשלישי יורש נכסי הראשון, מפני שהוא במקום השני, כיוון דהשני ראוי לירש את הראשון, אלא שאין לו כוח לזכות דמת אינו בר זכייה, והשלישי עומד במקומו ורואים את השני כאילו זכה בנכסי הראשון להוריש לשלישי. כלומר, אומר הרב אלחונון, אומר הקובץ שיעורים, שבאמת היינו מבינים, זה בדיוק המשמעות של משמוש נחלה. בוא נחזור עוד פעם, נשים רגע את הסוגיה בדף קוף נונטט בצד, זה שיכול להיות שמעמד של נכד הוא מעמד מיוחד, אבל נחזור לדוגמה הזאת. אבא הלך לעולמו, הנכד לא יכול לרשת אותו. מי שיורש את הסבא שהלך לעולמו זה הבן שלו. הבן שלו ירש. מה נעשה שהבן שלו עכשיו לא חי? בסדר? אז הוא ירש אותו, קיבל את הנחלה, זכה בה וכו', ואז מעביר אותה לבן שלו. זו אפשרות אחת. זה בדיוק הרעיון, כמו שאמרתי, של משמוש, של הנחלה שהולכת ועוברת מתחנה לתחנה לתחנה עד שתמצא היכן לעצור. אומר רב אלחונן, החיסרון בתפיסה הזאת היא שאם הבן כבר לא חי, אז איך בדיוק הוא זכה בנכסים? אין כוח לזכות דמת, אין כוח לזכות דמת אינו בר זכייה. מי שמת הוא כבר, לא יכול להיות שהוא זכה בנכסים. ולכן צריך לנסות לסרטט איזשהו קו יותר ישיר שעובר מן המוריש אל היורש שנמצא בקצה השרשרת. אל היורש שנמצא בקצה ההשתלשלות. וזו כאמור החקירה במשמוש נחלה, אם מדובר על משהו ישיר או עקיף. ציינתי כאן למקום מספר 9, סימן מאוד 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 ארוך בספר אמרי מוישה. ספר אמרי משה חיבר רב מוישה סוקולובסקי. רב מוישה סוקולובסקי היה מבחירי ומפורסמי תלמידיו של רב חיים מבריסק, ורבנן קשישי של הדור שלנו עוד היו תלמידיו, הרב שטיינמן עוד למד אצל רב מוישה סוקולובסקי ואחרים, הרב פומרנצ'יק בעל העמק ברכה והתורת זרעים למד אצלו, והיה מבחירי תלמידיו של רב חיים מבריסק. רב מוישה סוקולובסקי כתב שני ספרים ידועים, ספר אחד נקרא הספר מלאכת יום טוב, והספר השני הוא ספר אמרי מוישה, ובליטה היו אומרים כאן קודם מתן תורה וכאן לאחר מתן תורה. כלומר, הספר מלאכת יום טוב היה עוד לפני שלמד אצל רב חיים, והספר אמרי מוישה היה אחרי שלמד בבריסק. ובאמת יש הבדל גדול, מי שפעם למד יודע שיש הבדל בין הספרים הללו בסגנון, בתוכן וכן הלאה וכן הלאה. על כל פנים, סימן למדחת באמרי מוישה, סימן שמוקדש כל כולו לדין משמוש. במעדורות החדשות של פרויקט השוט, אז כבר יש אמרי מוישה, אז מי שרוצה יכול לפתוח שם ולעיין. אני רק אומר שוב, מדובר על סימן מאוד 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 ארוך, אבל חג עכשיו, ימי חול המועד, לא ניתנו כמובן אלא ללימוד תורה בסוכה, ולכן מי שעיתותיו בידו מוזמן לעיין שם, זה סימן מאוד מאוד ארוך. ואמרי מוישה, המהלך שהוא מפתח שם, זה שבעצם המשמעות של דין משמוש, אני אקריא את המשפט שציטטתי כאן, דין משמוש הוא, דהאב כשמת בחיי אביו או שאר מורישיו, הוא מוריש זכות הירושה לבנו. זה בעצם הרעיון של משמוש. שבעצם המת לא יכול לקנות את הנכסים כמו שהעיר רב אלחונון,
אדם שמת כבר אין, לא שייך שהוא יקנה. אבל הוא בכל זאת העביר זכות ירושה לבן שנמצא אחריו, ובעצם יסוד ושורש העניין הזה של משמוש, זה בעצם העברה של אותה זכות. אני זוכר שלפני שנים שמעתי שיעור מרבו שר וייס על הסוגיה של משמוש נחלה, ורבו שר מאוד מאוד הזדהה עם התפיסה הזאת, ציטט כמובן את האמרי מוישה הזה, ומאוד מאוד הזדהה עם התפיסה הזאת של זכות ירושה. אז חיפשתי במאגרים של שיעוריו של רבו שר וייס, ולא מצאתי את השיעור שלו על משמוש, אבל אני זוכר שכך שמעתי מפיו, ובכל מקרה דברי האמרי מוישה כאן לפנינו, שוב, כמו שאמרתי, קטע אחד קצר, משפט אחד קצרצר מתוך סימן הרבה הרבה יותר ארוך. באמת כאן רעיון מעניין שכתב הרב ביק באתר של הישיבה, באתר תורת הר עציון, והוא רוצה לאור החקירה היסודית הזאת לנסות להבין גם את עצם גזירת הכתוב כאן בסוגיה שלנו של אין לו עיין עליו. כלומר, איך בדיוק להבין את המשמעות של הביטוי הזה, את הביטוי עיין עליו, ומציע שתי הבנות שונות בביטוי עיין עליו שבעצם יסבירו שבעצם לא שיסבירו, אלא שבעצם מתקשרות באופן ישיר לאותה חקירה יסודית שכאמור כל האחרונים דיברו בה. רק ציינתי כאן בסעיף ג' נקודה שאני חושב שגם עליה כבר עמדנו בעבר, והיא קשורה לסוגיות שכבר למדנו, וזו למשל השאלה, האם כאשר אחיו של אדם יורשים אותו, האם הם יורשים אותו מדין משמוש נחלה? כלומר, אדם הלך לעולמו ואין לו ילדים, אז הנחלה עוברת לאבא שלו, ואז אם גם אבא שלו לא חי, ממילא אחיו הם אלה שיורשים אותו, או שירושה של אחים היא ירושה ישירה. ובדבר הזה כנראה נחלקו ראשונים, שכן הרמב"ן בפירושו לתורה, ואת הרמב"ן הזה בוודאי כבר הזכרנו, הרמב"ן מסביר באופן מפורש שהאבא המנוח הוא זה שיורש את בנו בקבר, וממנו תבוא הנחלה לאחים. כלומר, ברור שהאחים שיורשים את אחיהם, ודאי שזה משמוש נחלה, ולעומת זאת מהתוספות בבבא בתרא בדף ק"ח, משמע יותר שמדובר על ירושה ישירה, דהיינו שאחים יורשים את אחיהם באופן ישיר, ולאו דווקא מכוח משמוש, כפי שהסביר המהרש"א כאן במקור 13. אז למשל, לגבי אחים, הזכרנו את הסוגיה בדף ק"ט, לגבי נכד, יש בכל מיני מקומות להתלבט, האם הירושה היא ירושה מדין משמוש, או שהיא ירושה ישירה, וכמובן, בכל אותו חומר גדול שיש בין האחרונים, אפשר למצוא גם כל מיני נפקמינות, וכל מיני יישומים והשלכות, לשאלה, אז איך בעצם אנחנו תופסים את משמוש הנחלה, והאם באמת מדובר על ירושה ישירה או על ירושה עקיפה. לדבר הזה יכולות להיות, כמו שאמרתי, כל מיני נפקמינות, בעיקר בעולמות של חובות ושעבודים וכו' וכו'. למשל, מה קורה עם אותו אדם שדרכו זוכים בנחלה, אבל הוא כבר נמצא בקבר, עליו מוטלים כל מיני חובות, עליו מוטלים כל מיני שעבודים. אז האם השעבודים הללו נתפסים מכוחו, או שהוא בעצם מעולם לא זכה בנכסים? יש כאן ירושה ישירה מן המוריש אל היורש. ולכן גם אם עליו הוטלו חובות, הם לא פוגעים בירושה הזאת, וכן הלאה וכן הלאה. וכאמור, החומר בנושא הזה הוא חומר רב, רק היות שכבר נגענו כמה וכמה פעמים מתחילת הפרק בביטוי הזה, משמוש נחלה, אז חשבתי שנכון יהיה לעצור לרגע כאן, בדף קט"ו עמוד ב', ולהבין מהי בעצם משמעות הביטוי הזה. ומכאן, בהמשך הסוגיה, ממשיכה הגמרא שוב בענייני פולמוס. אז כבר הזכרנו ממש בימים האחרונים שהעניין הזה של ירושת הבן והבת, העובדה שעל פי התורה, על פי ההלכה, הבן קודם לבת, הדבר הזה היה שנוי במחלוקת מאוד מאוד גדולה שאנחנו נחשפים עליה בעיקר בסוגיה במסכת שבת שהזכרנו, המחלוקת עם המינות, המחלוקת עם כנראה עם הנצרות, סוגיית עוון גיליון, דיברתי על זה לפני כמה ימים, לא אחזור שוב, אבל עוד פעם בגמרא כאן אנחנו רואים שהנושאים הללו של כל מיני נקודות שמשיקות לירושת הבן והבת, היו שנויות במחלוקת מאוד גדולה עם הצדוקים. ובכן אומרת הגמרא דף קט"ו עמוד ב', אמר רב הונא אמר רב, כל האומר, תירש בת עם בת הבן, אפילו נשיא שבישראל, אין שומעין לו שאינן אלא מעשה צדוקים. אז שוב, תירש בת עם בת הבן. אדם הלך לעולמו והשאיר אחריו בת, היה לו פעם גם בן, הבן הזה כבר לא חי, אבל יש לו נכדה מאותו בן. אז עכשיו מי שטוען לירושה זה מצד אחד הבת שלו, ומצד שני הנכדה שלו, בת הבן שלו. ובא רב הונא בשם רב ואומר, שכל מי שאומר שיחלקו בשווה, כלומר שהמעמד של ביתו של הנפטר והנכדה של הנפטר שווה, אין שומעין לו. והדבר הזה הוא אפילו מעשה צדוקים, אלא מה? אז מי קודמת? אז יכול להיות שאנחנו אינטואיטיבית היינו אומרים, רגע, ברור שהבת שלו באה לפני הנכדה שלו, היא בת שלו. לא, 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 אבל כל החידוש של משנתנו הפוך, ברור שהנכדה היא זאת שמקבלת את הכל. כי היא ביתו של הבן, כלומר מי שיורש את האדם הזה הוא בנו, בנו כבר לא חי, בודקים את יוצאי ירחו. להיות של הבן הזה יש בת, אז ברור שהנכדה קודמת לדודה שלה. אף על פי שהדודה שלה היא ביתו של הנפטר, והיא רק נכדה של הנפטר, אף על פי כן היא קודמת, והדבר הזה הוא מעשה צדוקים. מה זאת אומרת כל האומר?
תירש בת, בת עם בת הבן. אז הרשב"ם כאן מציע פירוש, כל האומר, הכוונה איזשהו אדם שבצוואתו הוא כבר הבין מה קורה, הוא ידע שיש לו בן והבן הלך לעולמו, ושמה שנשאר אחריו עכשיו זה בת מצד אחד ונכדה מן הצד השני, ובצוואתו הוא ביקש שתירש בת עם בת הבן ואין שומעים לו. אבל הרשב"ם דוחה את הפירוש הזה, הרשב"ם אומר לא, לא על זה מדובר כאן. לא מדובר פה על מישהו שכתב את הדבר הזה בצוואתו, ועל כן מסביר הרשב"ם שמדובר פה על בית דין, או ליתר דיוק, כמו שאומרים התוספות, מדובר פה על איזשהו חכם שרוצה לתקן תקנה כזאת, שרוצה לחדש הלכה כזאת. כמו שנסיים תכף בגמרא בדף קט"ז, נראה שבאמת כבר היה לעולמים, שפעם עשו איזושהי תקנה כזאת להגביל את זכותה של נכדה בירושה, ואם כן, החידוש הוא שאחרי הפולמוס הגדול עם הצדוקים, בגלל שיש מעשה צדוקים סביב הנושא הזה, זה חידוש שהוא לא בגדר הלגיטימי. בית דין לא יכול לבוא ולחדש דבר כזה, כי כאמור, בהלכות ששנויות במחלוקת עם הצדוקים, אנחנו מבקשים להיזהר יותר. ובכן אני קורא שוב, אמר אבונה אמריו, כל האומר תירש בת עם בת הבן, אפילו נשיא שבישראל אין שומעין לו, שאינן אלא מעשה צדוקים. דתניה, בפרשנות על מגילת הענית, הימים שבהם לא הימים שבהם לא מתאבלים ולא מספידים וכולי וכולי, כי היו בהם כל מיני מאורעות חשובים ומסמכים ומשמעותיים. אז דתניה בארבעה ועשרים בטבת, כ"ד בטבת, תבנה לדינן. הצלחנו לשוב להלכה המקורית, להלכה הכתובה והמסורה בידינו, שהיו צדוקים אומרים, תירש הבת עם בת הבן. כלומר הצדוקים, שוב, כנראה באים מתוך איזושהי תפיסה שמשתקפת שם במסכת שבת, שהבן והבת שווים, וכשהבינו שאולי הם לא יכולים להגיע לשוויון מוחלט של הבן והבת, אז לפחות בסיטואציה כזאת, שיש בת ויש נכדה, אמרו שמה ירשו בשווה. תירש הבת עם בת הבן, והם בטח לא מקבלים את אותה, את אותו חידוש שבמשנתנו של עיין עליו, שבעצם כל יוצאי ירחו של אותו יורש, הם אלה שקודמים. ובכן, שהיו צדוקים אומרים, תירש הבת עם בת הבן. נתפל להן רבי יוחנן בן זכאי. אמר להם, שותים, מניין זה לכם, ושוב, כל פולמוס עם הצדוקים תמיד יכלול מילים חריפות ותקיפות, כמו המילה, כמו הביטוי הזה, שותים מניין זה לכם, ולא היה אדם שיחזירו דבר, חוץ מזקן אחד שהיה מפטפט כנגדו, כלומר שוב בא כדי להתפלמס ולהתווכח, שהיה מפטפט כנגדו ואומר, ומה בת בנו, הבאה מכוח בנו, תירשנו, כלומר היא רק נכדה שלו, היא אין לה קשר ישיר אליו, היא נכדה, היא רק הבת של הבן שלו. ובכל זאת אתה אומר שהיא יורשת אותו, נו אז ביתו, שהיא הבת שלו ממש, ביתו הבאה מכוחו, לא כל שכן. כלומר, באים הצדוקים ואומרים לרבי יוחנן, הפוך, ההלכה שלכם היא עקומה, איך יכול להיות שנכדה קודמת לדודה, הרי הדודה היא ביתו של הנפטר. קרא עליו את המקרא הזה, רבי יוחנן בן זכאי, אלה בני שעיר אחורי יושבי הארץ, לוטן ושובל וצבעון וענה. כלומר, אחד מבניו של שעיר זה ענה. וכתיב שם בפסוקים בוישלח, אלה בני צבעון ואיה וענה. רגע, אז מי זאת ענה? או מי זה ענה? האם ענה הוא בנו של שעיר אחורי? או שענה היא הבן של צבעון? אלא, מלמד שבא צבעון על אמו, והוליד את ענה. אז ענה הזה הוא גם הבן של צבעון, אבל הוא גם אח של צבעון. אומרת הגמרא ודין מטרי ענה, ואולי זה לא אותו אחד. אמר רבא, מן המילתא דלא אמרה שבור מלכה, אומן הוא שמואל, כלומר אני חדש חידוש שאפילו שמואל לא אמר, רואי כאן דאמרי אמר רב פאפה, אמין המילתא דלא אמרה שבור מלכה, אומן הוא רבא, אמר קרא, הוא ענה אשר מצא את הימים במדבר, הוא ענה דמעיקרא, אל תאמר לי שהיו שני אנשים בשם הזה, היה רק אחד שקראו לו ענה, וזה אותו ענה שהוא גם בן של צבעון, וגם אח של צבעון. טוב, אז רש"י על החומש באמת מזכיר את כל הדרשות הללו, ללמד שכולם ממזרים וכולי וכולי, ברור עוד פעם, יש כאן פולמוסים הצדוקים, אבל כאן מדובר על שושלת בני עשיו, אולי יש כאן איזושהי תפיסה שהיא חלק מאותו פלמוס עם צאצאיו של עשיו, עם אמינות, עם הנצרות, לא נאריך בזה כאן, אבל אז ברור שהם באמת ממזרים, כי בעל אמו וכו' וכו', אבל מה מוכיחים מזה לעניינים? אז באמת יש כאן דיון בין הרשב"ם לבין התוספות, מה מוכיחים? דברי התוספות מגיעים עד כדי כך שאפילו מתלמדים האם אותו ענה, האם זה איש או אישה. אז אמנם כתוב בפסוק שהגמרא מצטטת הוא ענה אשר מצא את הימים במדבר, אבל התוספות טוענים שענה בכלל הייתה אישה ולא היה איש, ואם כן זה יותר קרוב לנושא שלנו, כלומר השאלה מה המעמד של נכדה, ובכלל יש כאן עריכות רבה בדברי התוספות, מעבר לשאלה של כיצד בדיוק מסבירים את הדרשה כשלעצמה, יש כאן עריכות רבה בתוספות בדף קט"ו עמוד א', לגבי הלכות נוספות שבהם מצאנו שבני בנים הרי הם כבנים. כלומר, השאלה הזאת של המעמד המשפחתי והיחס בין הסבא לבין הנכדים קשורה לא רק לענייני ירושה, אלא יכולה להיות קשורה גם לתחומים אחרים. אז כאמור, נחלקו הרשב"ם והתוספות מהי ההוכחה המדויקת מענה, אבל המסר העקרוני שרוצה רבי יוחנן בן זכאי לומר לו, זה שוודאי בני בנים הרי הם כבנים, אותו ענה
באופן חד משמעי אפשר לומר שהוא מאוד מרכזי ביחס אל הסבא. ואם כן, כאשר אתה תמה עלינו איך יכול להיות שהנכדה קודמת לדודה, ברור, לנכדה יש מעמד מאוד חשוב, לנכדה יש מעמד מאוד מרכזי, גם היא יורשת. אבל כמובן אותו צדוקי לא מקבל. אמר לרבי, לכך אתה פותרני? נו באמת, זאת ההוכחה שלך? אני מבין שלנכדה יש מעמד, אבל מה שאני טענתי זה שכאשר יש נכדה, אבל יש גם דודה, אז איך יכול להיות שהנכדה באה לפניה? איך יכול להיות שהנכדה באה לפני הבת? אמר לי רבי, בכך אתה פותרני? אמר לו, שותה ולא תהה תורה שלמה שלנו כשיחה בתלה שלכם, דפקו את זין עמוד א', מה לבת בנו שכן יפה כוחה במקום האחים? תאמר בביתו, שהורה כוחה במקום האחים. כלומר, אם באמת אותו אדם יש לו עוד בנים, אז הבת שלו באמת לא תקבל, כי היא בן קודם לבת. לעומת זאת, גם אם הוא ישיר אחריו עוד בנים, אותה נכדה תקבל חלק מן הירושה. שכן הירושה תתחלק בין שלושת הבנים שלו, אחד הבנים שלו כבר לא נמצא בעולם. אז הבת שלו תירש אותו. הירושה אבל באמת תתחלק לשלוש. ואם כן, אחות ביחס לאחיה לא מקבלת שום דבר כי בן קודם לבת, ולעומת זאת נכדה, היא בעצם עומדת לגמרי במקום אביה, ואביה כן יקבל. ולכן אם גם יש עוד בנים לאותו נפטר, עדיין הנכדה גם תקבל לפחות חלק, את החלק של אבא שלה. ולכן מכאן למדנו שבאמת המעמד של הנכדה חזק יותר מן המעמד של אותה הבת. ושוב אני מדגיש, כמו שהדגשתי כבר כמה פעמים, אנחנו לא נכנסים להיבטים של הלכה למעשה, האם הבת יורשת עם אחיה או לא יורשת עם אחיה, ואיך מחלקים מנחלה בין בנים לבין בנות. זו סוגיה גדולה וחשובה שמתחילה מענייני איסור נכסים של מסכת כתובות, ועד לשטר חצי זכר, ושטר זכר שלם, ושטר שני זכר וכו' וכו'. אולי עוד נצטרך למצוא הזדמנות לדבר גם על הנושאים האלה, הלכה למעשה, אולי כשנעסוק קצת בענייני צוואות וכו'. בעזרת השם, יש עוד דרך ארוכה בפרק ישנוכלים. על כל פנים, הטענה הזאת של רבי יוחנן בן זכאי, באמת טענה מאוד מאוד ניצחת. ולכן המעמד של הנכדה חזק יותר מן המעמד של דודה שלה, ביתו של הנפטר, הוא באמת ניצחום, ואותו היום עשהו יום טוב. כאשר באמת הצלחנו להיאבק ולהעמיד את דעתנו ושיטתנו ועמדתנו כנגד הצדוקים, שבאמת במצב כזה, כאשר יש בת ונכדה, הנכדה היא זו שקודמת. אז רק נראה עוד משפט אחד, שקשור בדיוק לאותה נקודה של אם יבוא מישהו לתקן, חוזרת הגמרא, לפרשייה שאחרי פרשיית פילגש בגבעה, סוף ספר שופטים כמובן, כאשר בני בנימין איבדו המון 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 מבני השבט ולא היו מספיק חתנים, והשאלה איך בדיוק ימצאו שידוך לכל בני ובנות בנימין הנותרות, וכמובן הפרשייה שם של חג להשם בשילו וכו' וכו'. לענייננו נאמר שם בנביא, ויומרו ירושת פליטה לבנימין, ולא, או, אני אתחיל פסוק אחד קודם, ויאמרו זקני העדה, מה נעשה לנותרים לנשים, כי נשמדה מבנימין אישה? ויאמרו ירושת פליטה לבנימין, ולא ימחה שבט מישראל. אז מה בדיוק הייתה הבעיה שם? מהי התקנה שתקנו כדי שלא ימחה שבט מישראל? אמר רבי יצחק, דבי רבי עמי מלמד, שהתנו על שבט בנימין, שלא תירש בת הבן עם האחים. כלומר, עשו תקנה, ומדגישים כאן המפרשים, שהתקנה הזאת היא מכוח הפקר בית דין הפקר, כדי שלא ייווצר מצב שגם הנכדות במתי מעט שנשארו משבט בנימין, גם נכדה תקבל ירושה, ואז כאשר הנכדה הזאת תבוא ותתחתן עם שבט אחר, ממילא הירושה הזאת ייפגע שבט בנימין, ולכן קבעו שבמצבים כאלה נכדה משבט בנימין לא תירש, שלא תירש בת הבן עם האחים. עכשיו זה כמובן שונה מן ההלכה הפסוקה אצלנו, כמו שזה אתה ראינו, כמו שטען רבי יוחנן בן זכאי כלפי אותו צדוקי, שגם אם אבא שלה כבר לא חי, אז היא יורשת אותו. המעמד של הנכדה הוא בדיוק כמו המעמד של אבא שלה. אבל כאמור, מכוח הפקר בית דין הפקר, ובמצב הספציפי והמיוחד שהיה אז בשבט בנימין, צמצמו את הזכות של נכדה בנכסים. עכשיו, דנים כאן המפרשים, לכאורה אפשר היה לצמצם את הזכות גם של בת בנכסים. כלומר, לעשות לשבט בנימין את אותה תקנה שעשו דור נוחלי הארץ, אותם פסוקים בפרשת מסעי שדיברנו עליהם הרבה, שכל בת צריכה להתחתן רק עם השבט שלה. אבל עד כדי כך לא רצו לתקן, לא רצו לחזור לתקנה כזאת, כי כאמור היה שם גם קושי גדול ואתגר גדול בכל נושא השידוכים, ולכן הסתפקו בתקנה הזאת, שמי שאין לה אבא והיא זאת שרוצה לרשת את סבא שלה, אז בשבט בנימין לא תיקח את הירושה, כדי שלא ייווצר מצב שהנחלה הזאת הולכת ומגיעה עד לשבט אחר, או לאור מה שהרחבנו בו מקודם, שהנחלה הזאת הולכת וממשמשת עד לשבט אחר. ערב טוב ומועדים לשמחה.